בבוקר 150 נהגים בחדר שלא מגיע אפילו לרבע מהחדר שאתם רואים פה. גדעון נמצא? הוא מבין גדעון? לא, לא. מה? לא נכנס? אני לא נכנס, אני רק מצלם. אני רק מצלם את החדר. לא נכנס, אני חבר באגודה. לא נכנסתי להראות את הנוף הפסטורלי. איפה הם חיים ואיפה אנחנו חיים, זה הכל. פשוט מאוד. אנחנו עם חליפות, עם עניבות על הגלגל, משתינים על הגלגל, בלי תנאים סניטריים. אבל פה בבית אגד החיים טובים, בכיף, הכל זורם. רום סרוויס, בבקשה. יפה. כמו שאתם רואים, חברים יקרים, מכונת הקפה, שקל אספרסו. מסתבר שפה בבניין הם מרגישים הרבה יותר טוב מאיתנו, עובדים יותר קשה מאיתנו, הם צריכים הוזלה במחיר, הם צריכים הרבה קפה בשביל להישאר ערניים. אנחנו משלמים שקל 80. מאוד מעניין למה. כל ההתנהלות פה, כמו שאתם רואים, הכל פה עני מנוחות, הכל שקט, אווירה רגועה, כולם נחים במשרדים, אני לא רואה פה אחד עובד. הולכים, חוזרים, קפה, סיגריה, יושבים, ואנחנו נטחנים על הקו בשעות לא ריאליות. זה המצב חברים, 30 לחג, כנראה שלא היו לנו. טוב חברים יקרים, כמו שאתם רואים, אנחנו עדיין בסיור בבית אגד. קבלו לכם. אלה הרכבים היפים. מסתבר שבבית אגד החיים טובים. 30 לחג לא יהיה לנו, אבל הם ימשיכו לחיות טוב. לאחרונה הבינו, אחרי שנים, שגם בזה הם לא מבינים, ומסתבר שליסינג זה יקר. אז לכן עומדים להפסיק את ההתקשרות עם חברת הליסינג, ומסתבר שאנחנו הולכים לקנות למנהלים שלנו רכבים חדשים. 30 אבל לחג לא יהיה לכם חברים יקרים. זה המצב בבית אגד. פשוט לא יאומן, לא נתפס. הצחנה, הזלזול, הבזבוז, זה משהו שפשוט לא יתואר, לא יתואר. החבר ניסים בן יקר יושב בבית לאחר שהוא אשם באיזה מספר דברים, בהיותו עדיין חף מפשע, ללא שום תמיכה מההנהלה, אבל זה הדרך שלהם להשתיק את האנשים. כמו שאתם רואים חברים יקרים, אנחנו נמצאים בחניון רשל"צ. זה מקום שיוצאים ממנו קרוב ל-150 נהגים בבוקר. אתם יכולים לראות את גודל המקום. ראינו סיור מודרך בחדרו של מנהל אגף התפעול ויושב ראש האגודה. מסתבר שחדר של אדם בודד בקואופרטיב של מנהל יכול להיות בגודל של חדר שאמור להכיל 150 נהגים מדי בוקר שיוצאים לעבודה. זה הזלזול. בזבוז. כמובן 150 נהגים על שירותים אחד, שחבל שדרך המצלמה לא ניתן להריח את הריח והצחנה שעולה ממנו. אלה התנאים שאנחנו נאלצים להתמודד איתם יום יום. עכשיו רבותיי, אנחנו נמצאים בחניון חולון. בבקשה, אתם רואים חדר, זהו חדר הנהגים, כולל חדר הסדרנים. זה חדר שמדי יום יוצאים פה בערך כ-200 נהגים, 200 עובדים לעבודה יום יום. זה חדר המנוחה שלהם. חבל על כל מילה. אתם רואים את השוני ואת ההבדל ואת ההתייחסות. פשוט עצוב חברים. אני חושב שהגיע הזמן שיתעוררו כולם.